אנחנו באריק דודי שמש ואינסטלציה מתמחים במגוון פתרונות בתחום דודי השמש והאינסטלציה. בין השאר, אנחנו עוסקים במכירה והתקנת דודי שמש, תיקונים ואיתור תקלות, החלפת גופי חימום, שירות ניקיון אבנית מהדוד ומהקולט, תחזוקה שוטפת של מערכות סולריות, הגברת לחץ מים ועוד. בנוסף, אנחנו מפיצים מורשים של חברת נמרוד. אני אינסטלטור מוסמך, בעל ניסיון ועשיר בתחום ומוביל בשירות במקצועיות. צוות העובדים שלנו ממונה על אינסטלטורים ועובדים איכותיים מהשורה הראשונה שנותנים מענה מקצועי לכל תקלה באזור הצפון. ההצלחה שלנו לאורך השנים מבוססת על שילוב של רמה גבוהה של זמינות וגמישות, שירות מצוין ואדיב, הבנת הדרישות של כל לקוח ועמידה בלוח הזמנים שנקבע.